למי אין בירה? איפה הבירה של מישהו שלא היה? שלא היה? זה שלך. לא, אתם תצליחו. אל תתהיה שוב התכונה. יעבור אחרי חצי שנה משהו. ממש לא, ממש לא. מפעפע באמצע כביש, שמן מקשט את המים בצבעים, פרסות הסוס מחליקות כולם, נופלים רדיאטור מזגן, מכונת תפירה סל מקש, דגל ישראל.
את הקט מוזר, זה קעקע. שטר. לא, אתה יודע. עובדים עכשיו על יח. זה סתם. נראה לי שזה הטייק, לא? אם זה לא, זה נגמר פה. אוקיי, לגמרי. הראשון היה טייק. לא, זה היה טוב, זה היה טוב. הראשון היה טייק. לא משנה. לא, זה היה טייק טוב, זה היה טייק טוב. יאיר שם הביא כל מיני דברים חדשים. לא, יאיר היה טוב עכשיו. תראה את הטירוף. מה, איך היה? זה היה טוב, זה היה טוב. זה היה טייק לדעתי.